Богдан, не плачь. Ну. Я не плачу. Ты плачешь, ну. Не плачь, а кто я сейчас заплачу? Ну, дай-ка, всеки. Сынишка, хочешь? Зовут меня Яна Рахманова, я 18,5 из Холона. На такой случай, может, бамбу? Ну, давай бамбу. ההורים שלי עלו עם אחי הגדול מקזחסטן. הייתה תקופה קצת קשה, כי בכל זאת הם עלו למדינה חדשה, בלי שפה, בלי אנשים שמכירים בארץ. בתור ילדה הסתובבתי די הרבה בשכונה, כי בתקופה ההורים שלי עבדו בשתי עבודות. היה איזה ילד אחד בשכונה שכל הזמן היה מציק לי. רוסיה מסריחה, תחזרי מאיפה שבאת. ואז יום אחד כזה נטפל אליי משום סיבה, הצמיד אותי לקיר, דפק חניקה. רצתי הביתה ישר בוכה. בתקופה הראשונה לא יכולתי להירדם בלילות, כאילו הייתי פשוט קמה בלילה בהיסטריה ובוכה לאמא שלי, כאילו אני מפחדת למות, אני מפחדת למות, מה יהיה איתי? תמונות שחרוטות לך במוח, אתה לא תשכח אותן. באיזשהו שלב אמא שלי אמרה, בואי תלמדי להגן על עצמך. בגלל שהציקו לי כשהייתי קטנה, אז מכל סיטואציה אתה יודע איך לצאת, לא משנה מה קורה, אתה תמיד תהיה מוכן להכל. נדעת שאם מישהו יציק לי, אז הוא יקבל איזה אחד שאחר כך הוא ידע כבר לא להציק. את יודעת לאיזה יחידה את הולכת? להראות הירדן. אוקיי. עם בנים? כן. ואת צריכה לעמוד במדדים שלהם. לא פחות מהם, אוקיי? לא במצב המנטלי, לא במצב הפיזי, אין הנחות. את לא עושה הנחות לעצמך. איך שחשבתי על צה"ל, לאן אני אשרת, איפה אני אתגייס, אמרתי קרבי או אין צה"ל, כאילו זה רק קרבי. לא ראיתי אופציה אחרת. קרבי זה נתפס משהו שרק בנים יכולים לעשות, וקרבי זה קשה, ואת תפרשי באמצע, ואת לא תצליחי, ואת תבכי, וכל השטויות האלה. וואלה, כאילו לא אכפת לי מה שהם אומרים, אני בין הלכת לעשות כאילו מה שאני חושבת שאני אוכל להצליח ואני אוכיח להם שהם טעו. אם את הולכת, אם את חוזרת, שיגמר יום מחבטות.